נראה לחקירה, נגיד, הכל נראה לחקירה, נעלמת. התודעה לא מצליחה לשאת את הכאב של הקיום, נעלמה. עכשיו, חזרה. חזרה. זה חזרה, תשאל אותה בהפסקה. בהפסקה היא אחראית. השאלה איך התודעה חזרה לפה, זה כאילו איך נוצרה נפרדות, זה איך היא נוצרה. אם היא לא יודעת, אתה שואל אותה עוד פעם. בסדר. עד שתמצא את התשובה. עכשיו, חזרה. עכשיו, זה לא תמיד, תראה, בסך הכל וכל הזמן, זה מתחלק שווה הטוב ורע. אבל לא בכל רגע יש לך שווה טוב ורע. יש לך רגעים ששוטר, יש רגעים ששוטר טוב. אתה חווה, אבל תמיד זה נמצא, לא, זה שווה. ברור שזה שווה, ברור. אני יכול להגיד לך שכשאתה חוזר לפה, אז התפצלת לסוף וכל אחד חווה משהו אחר. בסדר? גם זה יכול להיות. לא, אני לא, אני מביא את השאלה שלי ולא מביא את השאלה שלי, למה? מה השאלה? תסביר עוד פעם. כי שאלתי, איך הבנתי שהכל בעצם עם הכל שווה, אז איך יש משהו? ואז הבנתי שאני שואל אותה איך יש משהו. לא, זה לא השאלה. אתה שואל אם בשווה איך חזר למשהו? לא, כאילו, זה לא משנה, כי אתה אומר, שווה, עכשיו אנחנו... זה שאלה של זה שאתה לא רוצה, אתה לא רוצה כמו זמנית גם כן. אני לא מבין, כאילו קצת השאלה... לא, מה השאלה שלך? איך מה שווה נוצר? לא, כי אני שואל, אני מבין את התענית, את ה... תסביר את השאלה שלך פה, מה שאלת? שאלתי את עצמי אם הכל שווה. כן. אז איך זה שיש משהו? ואז הבנתי ש... איך נוצר משהו? כן, נכון, נכון, בשאלה עצמה נובעת מהנפרדות, מה זה דרך? לא, זה רק משהו הוא שאל, לא שאל איך חזר מעצמו, זאת אותו שאלה. אז אני מבין שעדיין אני לא רואה מספיק, כנראה, שאם יש את השאלה הזאת, אז אני עדיין רואה את זה מספיק. הוא שאל את אותו שאלה, את אותו דבר. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, אחרי שהבנת שזה אחד, חזרת, אבל אז יש לך את הרשימו של אין לי שום רצון. כאילו, אין לי שום רצון מוגדר. וכשאין לי שום רצון מוגדר, אז הכל כרצוני תמיד. אז יש לך אין סוף טוב. כי אם אין לי שום רצון מוגדר, אז כל מה שיש, זה מה שאני רוצה. כי אני גם קיים, וגם יש לי רצון, אבל לא מוגדר. אבל זה בצמצום. כי להגיד אני קיים, זאת אומרת שיש טיפה רצון מוגדר. טיפה רצון. כי בלי שום רצון לא יכול להיות קיום. כי רצון וקיום זה ביחד. בכל מקרה, ראינו שהתבטלת, נגמר רצונות. נגמר הקיום, נגמר רצונות. חזרת, אתה נקי, אין לי שום רצון. אם אין לי שום רצון, הכל מתאים לי. אתה יודע מה זה? הכל מתאים לי. אין סוף טוב. אז אתה יותר בנפרדות, יותר בנפרדות, יותר בנפרדות, ואז אתה פעם מתחיל לרצות את זה, לא מתחיל לרצות, לא מתחיל לרצות את זה, ואז אתה פעם מתחיל להיות חרע, ואז אתה פעם לא רוצה שום דבר, ואז אתה פעם מתחיל להיות חרע, ואז אתה פעם מתחיל להתמרד נגד הרצונות, ואז אתה פעם מגיע ללא רוצה כלום, ואז אתה פעם מגיע, טוב, אם אני לא רוצה כלום, אז אני רוצה את הכל. ואז אתה פעם הכל טוב לי. ואז אתה פעם אתה מתחיל להתמסר, ועוד פעם בלופ כזה. זאת אומרת, בתודעה הזאת של ה... ברגע שיש לך את הרשימה הזאת, שהשגת אותה פעם אחת, וכל פעם אתה חוזר עליה כביכול, אז זה לנצח, אז כאילו... זה לנצח... כל הזמן עוברים במחזוריות, זה לא לנצח... זה לנצח, שנייה, זה לנצח עד שזה משתנה עוד פעם. עכשיו, איך אני יודע שזה לא לנצח? כי אם זה לנצח, לא היא צריכה להיכנס ללופ הזה מלכתחילה. אם זה לנצח, היא נולדת ככה. כן. אם זה יכול להשתנות, אם צריך להגיע לזה, זה לא לנצח. מה שאתה יכול להשיג אותו, הוא לא יכול להיות לנצח. כי הוא היה לנצח, לא היית יכול להשיג, כאילו הוא היה קיים תמיד, לא היית צריך להשיג אותו. אם למדת... זה ישתף ממך באיזשהו שלב? לא יודע מתי. כרגע יש רצף, כרגע עד שם. עכשיו, בצד אחד, תראו, להגיע לאחדות זה מאוד משמח, אבל בצד שני, אתה גם מבין שזה ייקחו לך את זה. יש לי שני הצדדים, זה כאילו הכי מאכזב בעולם, שאתה כאילו יודע שכל מה שיש לך ייקחו. יש לי שני הצדדים. אבל בחיים מסוימים, בגוף הנוכחי, בתודעה הנוכחית של החיים האלה, אתה במקום שלקחת לא אכפת לך. מצד אחד, מצד אחד. מצד שני לא התחרפנת, אתה יש לך את זה. לא, אבל אתה יודע בוודאות שאתה תתחרפן יום אחד. למה? כי יש גם את הצורה הזאת. כי אין, כי זה לא רק את הלכה. אני הסקת את זה. הסקת את זה עכשיו. אני חייב דווקא בצורה הנוכחית. נכון, נכון. עוד 100 שנה, עוד 300 שנה, עוד 500 שנה, עוד 30 גלגולים. תקשיבי, את קיימת לנצח, מבינה את זה? כן. לנצח את קיימת. זאת אומרת שבאין סוף זמן, את תתפכי עוד אין סוף פעמים, אבל ברור.
לא, כי אני חשבתי שאולי מהרשימה הזאת יש עוד רשימה יותר גבוהה. אבל הכל יכול להתקבל כי זה נצח, אבל בחיים האלה... את יודעת מה הרשימה? רגע, רגע. את יודעת מה הרשימה יותר גבוהה? שאת בדרגה רוחנית כל כך גבוהה, שאת אומרת, אני עכשיו בוחרת לשכוח את כל מה שאני יודעת ולחזור רק לנפרדות. אז מתחילים מההתחלה. מתחילים מההתחלה. עכשיו תקשיב, עכשיו, נגיד שהגעת לאחדות. נכון. צד אחד הכי טוב לך לאחדות באחדות, אבל בצד שני אתה במו עיניך רואה את ההיפוך. אתה במו עיניך רואה איך אתה שוכח את זה. כי זה מחויב שתשכח את זה, כי יש את שתי הצורות. להבין שהכל אחד זה רק צורה. זה רק צורה, יש את ההיפוך, ומחויב שיהיה גם את ההיפוך. מחויב, אין אפשרות לברוח מזה. מחויב 100%. אז מצד אחד זה מאוד משמח אותך שעכשיו פה, ומצד שני אתה לא באמת יכול לשמוח מזה כדי שאתה עוד מעט עובר לשם. יש את שני צדדים, ומצד אחד... מה זה עוד מעט? 30 מיליון שנה, בסדר? עוד 30 מיליון שנה, את מתגלגלת ל-60 מיליון שנה בהיפוך. יש לך אין סוף זמן, אין סוף זמן את קיימת. אם לא עכשיו, עוד 100 מיליון. חכי 100 מיליון, תראי, נסדר לך את זה. זה לנצח קיים, זה קיים לנצח. כן, זה כאן כרגע. מה? ההנאה שלך היא לא הנאה שלמה, כי אתה רואה את ההיפוך של זה. זה תמיד את ההיפוך. מצד שני, מצד שני... ההנאה היא לא שלמה. רגע, אני רוצה למשהו הפוך עכשיו. זהו. מצד שני, אתה יכול ליהנות מזה שאתה באחדות, רק בגלל שאתה רואה את האופציה שלא תהיה באחדות. כי אם היית אומר, אני עכשיו באחדות לנצח... זה גם סיוט. לא נסיוט. זה כבר לא נותן לי שום דבר. זה כבר לא נותן לי שום דבר. זה כבר לא מרגש אותי. כן, זה כבר לא מרגש אותי. עכשיו אני בטוח שיום אחד הייתי ממש רע, ולכן עכשיו מאוד טוב לי מזה שלא רע לי. אם היית בטוח שאתה תישאר במצב הזה לנצח, זה כבר לא מרגש אותך יותר. אני יודע שאתה בטוח שאתה יום אחד תאבד את זה, לכן אתה ממש שמח שאתה עכשיו לא מאבד את זה. יש את ההיפוך, כי בזכות זה שיש לך את הקונטרסט, דוגמה, נתנו לך את כל הכסף שבעולם. איך אני יכול יותר לשמוח מכסף? שאת כל הכסף שבעולם. אבל בגלל שאני יודע במו, אני בטוח שיום אחד יקרו לי אותו, לכן אני שמח שעכשיו יש לי אותו. עכשיו, ומצד נוסף, זה גם לא משנה לי אם יקרו לי או לא יקרו לי, זה, בכל מקרה, זה כל, בכל מקרה, הכל זה מה שאני רוצה, בכל מקרה, הכל זה מה שאני לא רוצה, בכל מקרה זה אחד. ונימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. טוב.